אור קוף ממהד. הללויה. הללו את אדוני מן השמיים, הללוהו במרומים, הללוהו כל מלאכיו, הללוהו כל צבאיו, הללוהו שמש וירח, הללוהו כל כוכבי אור, הללוהו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים, יהללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יעבור. הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תהומות, אש וברד, שלג וכיתור, רוח שערה עושה דברו, ההרים וכל גבעות, עץ פרי וכל ארזים, החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי ארץ, בחורים וגם בתולות, זקנים עם נערים, יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה.